פה, עזוב את הגז, מה זה לא פייר, אתה בלי גז? בוא, בוא מקרוב יותר. אתה לא לוחץ בכלל. תבוא מקרוב יותר. אנחנו עולים מקרוב. תעשה סימן. מפה אנחנו עולים, איפה שאתה עכשיו, מפה. אבל אתה רואה לי משם. אתה לא משנה, תתחיל שביל חדש, נעלה אותו גם. תתחיל שביל. אתה רוצה מפה, אני אסמן קו. לא, זה מעביר הילוכים, מה יש לך? כל נביחה זה העברת הילוך, רון. לא.